שנקרא מצח הנחש. מה זה מצח הנחש? שהוא עושה להכעיס. עקשן כזה, דווקא. הוא עושה על הפרינציפ. מה אתה אומר? שזה טוב? אני על הפרינציפ אגיד לך שזה רע. מה אתה אומר? שאין בעיה, אני על הפרינציפ אגיד לך שיש בעיה. מה יוצא לו מזה? סבל. ככה הוא רוצה סבל בשביל לסבול. ככה הוא רוצה. כדי להכעיס אותך על הפרינציפ, הוא תפקידו להמלל אותך. זה התפקיד שלו. אין לו שום תפקיד אחר, רק להמלל אותך. כדי להכעיס, רק כדי לעשות רע. האם זה יהיה נכון לומר שלהכעיס זה גם כסוג של ענת? נגיד שאדם מכעיס מישהו, אז הוא מלמד עם זה. כל דבר זה סוג של ענת, יש לו חיות, לכעס, כן, כן. כן, אבל זה כאילו כבר לא מביא תועלת, זה כאילו כבר לא מביא תועלת מעבר. כמו שאומרים, אחד אומר לאמא שלו, אני רוצה במבה, כי הוא רוצה באמת במבה. אחד אומר לאמא שלו, אני רוצה במבה, רק הוא רוצה להכעיס אותה. אין לו שום עניין בבמבה, הוא מבחינתו לוקח וזורק. הוא רוצה להכעיס אותה. זה רוע קשה יותר. רוע למטרת רוע. עכשיו, באדם עצמו יש רוע למטרת רוע. כי תבינו משהו, כל השקרים בעולם... במה? איפה? באדם. כל השקרים בעולם, יש להם סיבה. למה אתה משקר? כי ככה. למה זה? כי ככה. תועלת, כן. אבל השקר הראשון הוא בלי תועלת. הראשון הוא בלי, כאילו כל השקרים זה בגלל ש... כאילו איך זה עובד? בן אדם הכל טוב לו, ואז הוא משקר רק כדי לעשות רע, ואז אחרי שרע לו הוא מתחיל לשקר כדי לחפר על מה שרע לו רע קודם. אז השקרים הנוספים אחרי השקר הראשון, הם יש להם מלא סיבות, אבל השקר הראשון אין לו סיבה. כאילו לא יכול להיות לו סיבה. אחרי שכבר נוצרה נפרדות, יכול להיות לך סיבה. באנלוגיה, אחרי שנוצרה נפרדות, כבר יכול להיות לך סיבה תוצאה. אז אתה אומר, כל דבר, יש לו סיבה, הוא בא לתקן את הנפרדות הקודמת לו. אבל למה בכלל יש נפרדות? רק להכעיס. זה נקרא מצח הנחש. הוא עושה את זה, אין לו, אין לו, לא יכול להיות לו תועלת, כי הרי קודם היה הכל מושלם, אז איך יהיה תועלת עם הכל מושלם? אם הכל מושלם, מה שיהיה? זה עכשיו שאלה עוד יותר חזקה, אז למה יש רצון שרוצה להכעיס? נכון. בסדר, בסדר, שנייה, אבל רק שרצון כזה. נכון, נכון, זו שאלה נכונה. אבל רק שתבינו את התהליך. בהתחלה, כאילו, למה אתה שותה? כי אתה צמא. למה זה? תמיד יש סיבה. כן, אבל אם תלך לראשון, לא תמצא סיבה. זאת אומרת, כל הדברים הם למטרת הנאה. אבל הראשון הוא, בהגדרה שלו הוא נקרא להכעיס. זה חייב להיות. כן, כי לא יכול להיות תועלת בראשון. בראשון הוא בלי סיבה לפניו. מה שהתכוונתי זה, זה התשובה גם בסוף, אם נשאל למה צריך בכלל להכעיס, זה בשביל להחיות את המערכת. לא, אבל זה לא עונה, זה לא עונה. זה לא עונה, אבל למה צריך את זה מלכתחילה? זה לא עונה. מלכתחילה כדי שהמערכת ייוולד. למה צריך שהמערכת ייוולד? מה עכשיו? בשלמות. כן, למה? הכל משלם, הרי זה כל הבעיה. אם אתה אומר שזה כדי שהמערכת תיוולד, זה נקרא ליהנות, זה לא להכעיס. הרי כל הרעיון הוא שיש לך שלמות. איך מתוך שלמות אתה צריך משהו? לא, אני אומר שהתכונה להכעיס זה בשביל שהיא תיוולד. כן, אבל איך מלכתחילה נולד הרצון שהיא תיוולד? אם הכל שלם. להכעיס, למה להכעיס אם הכל שלם? כי זה הכל הכי חזקה לשלמות. מי צריך את זה? אני מסכים איתך, אני רק רציתי לחדד את השאלה. עכשיו אנחנו מבינים את השאלה יותר טוב, כי קודם מחפשת תשובות. עכשיו את מבינה שיש לך פה תהליך שמתחיל בלי סיבה, שאת צריכה למצוא לו סיבה. כאילו את מבינה שאת כבר לא צריכה למצוא תשובות סיבתיות, את צריכה להבין איך התחיל תהליך של סיבתיות בלי סיבה. זה הישנה? כן, איך התחיל? אם תחקור בזה, תגלה שאין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין להכעיס, ללא להכעיס, בין יש סיבה לאין סיבה, ואז לך השאלה. אבל בעיקרון זה שני הכוחות. יש כוח אחד שמנסה כאילו להיות בסדר, הוא אומר, אני עושה את זה רק לתועלת, רק בשביל הילדים שלא התקלקלו, שזה כאילו האינטרס שלה, ויש כוח שאומר, אני עושה כדי להכעיס. למה כך? דווקא. עכשיו, מה זה אומר פרקטית לדבר כל אחד ואחד? זה אומר שמי שרוצה להצליח, צריך לדעת במי הוא נלחם. הכרת האויב. דעת האויב. תתרכז, מה זה אומר פרקטית לגביך. רגע שאני מסביר לך את המנגנון הזה, אתה צריך לקחת ממנו משהו פרקטי לגביך. עכשיו, מה אתה יכול לקחת מזה פרקטי לגביך? מאוד פשוט. אם אתה מבין שאתה נלחם בכוח שרוצה לעשות לך רע בלי סיבה, בלי תועלת, אז קודם כל תדע במי אתה נלחם. כי ברגע שאתה מתחיל לחפש סיבות,
ולמה שאני אעשה ככה, למה שאני אעשה ככה, אתה לא במגרש שלו, הוא רוצה לדפוק אותך בלי סיבה. עכשיו, הדרך היחידה ללחם במישהו שעושה לך בלי סיבה, זה לעשות לו בלי סיבה. מה זה אומר פרקטית? נגיד שאני אומר לך, תהיה אמיתי, או תחפש את הכי טוב עבורך. אז אתה אומר, למה שאני אחפש את הכי טוב עבורי? למה שאני אהיה אמיתי? בוא נגיד, כל אחד ואחד שיבדוק מה שהוא רוצה, שיהיה לו טוב באמת. נכון? זה שיהיה לך טוב באמת. נכון. עכשיו, אז אתה אומר, אין לי כוח עכשיו להתאמץ שיהיה לי טוב באמת, מספיק לי ככה. כן. אז לא, אתה צריך על הפרינציפ, תעשה דווקא, אני דווקא רוצה שיהיה לי טוב באמת. למה כך? כן, כי אתה נלחם פה בכוח שהוא מעל הסיבות. כל סיבה שתביא לו, הוא יגיד לך, אבל בלי סיבה. אתה אומר, אבל למה? מה רע לך? לא, בלי סיבה, בלי סיבה. בדרך כלל היחידה שלך להתגבר עליו, זה יביא לטוב. עכשיו, בלי סיבה אני אומר שזה טוב. ואז מה יוצא לך מזה? אתה בעצם שם. אז זה כוח נגד כוח. לא, קודם כל שתביני, קודם כל שתביני, את צודקת, את צודקת. מה? את צודקת. כי זה שכנוע עצמי. כן, לא, שנייה, חכי. קודם כל שתביני במה נלחמת. אתה נלחמת במישהו, הרי איך זה עובד? בן אדם אומר, זה טוב, זה רע. אז אתה שואל אותו למה? בגלל זה, ולמה? ולמה אתה אומר בכלל שזה טוב וזה רע? לא יודע, ככה, בלי סיבה, ככה אני מרגיש. ותמיד בסוף לקטע של כאילו, סתם אתה דופק את עצמך, לא יודע למה. ברור שאתה לא יודע למה, כי אין סיבה, כי אתה עושה את זה כדי דפוק. כאילו אין פה סיבה למה, כי אתה רוצה לעשות לעצמך רע. עכשיו, אז קודם כל תביני שאת נלחמת במישהו שהוא כל מה שהוא רוצה זה לעשות לך רע. הוא לא כאילו באמת מנסה לפתור פה בעיה, הוא מנסה ליצור רע. הוא ימציא שאלה למרות שאין שאלה, הוא יעשה נפרדות למרות שאין נפרדות, רק כדי לעשות רע. עכשיו, הפתרון הזה, תסתכלי, בסוף התהליך לא אמור להיות מאבק. אבל מה שצריך לעשות, זה אני כן אגיד את מה שאמרתי קודם, צריך בלי סיבה לחפש את האמת, אוקיי? לא על הקטע של הטוב, להגיד זה טוב. הקטע, הוא מנגיד המחשבה אומרת לך, זה רע. זאת אומרת, למה זה רע? לא יודע. אז עכשיו את צריכה לנסות להפוך את זה בלי שכל. כאילו, אם את לא מבינה למה זה טוב, סליחה, אם את אומרת שזה רע, ואת לא מבינה למה, אז תנסי להגיד שזה טוב בלי להבין למה. מה שזה יגרום, שאתי חייבת לברר אם זה טוב או רע, ואז את תראי שזה לא טוב ולא רע, שאז זה טוב אמיתי. הרעיון הוא, כאילו יש בך כוח שהוא גורם לך להגיד זה טוב, זה רע, בלי סיבה. כך הוא רוצה שתדפק. הוא רוצה ככה, בלי סיבה, מצח הנחש. אתה צריך להגיד, אני עכשיו על הפרינציפ רוצה לברר מה האמת. אז אני מבין מכאן שאין בי כוח שאומר שזה טוב בלי סיבה, שרוצה טוב בלי סיבה. טוב בלי סיבה לא יכול להיות לך כוח. זהו, למה? כי אם... לא, כי טוב בלי סיבה פירושו שטוב לך בדיפולט, בלי שום משהו. בדיפולט, נו למה לא? מה בעצם? לא, לא, כאילו, מה זה נקרא טוב בלי סיבה? כמו רע בלי סיבה, טוב בלי סיבה. כן, אני מבין אותך. כן, סליחה, אבל חסר לך כל הזמן. אני מבין אותך, הרע בלי סיבה הוא עם קצת סיבה. הטוב בלי סיבה הוא בלי שום סיבה. כשאין שום סיבה זה טוב. כאילו, הדיפולט הבסיסי הוא שטוב. בלי שום דבר, טוב בלי שום סיבה, בלי שום דבר. אבל אז נוצרת סיבה, עכשיו היא נוצרת בלי סיבה, אבל היא כבר סיבה. תבין, זה כאילו היא חצי סיבה, חצי לא סיבה. זה כאילו, תבינו, בציור, בראש, יש אחד, טוב אינסופי. למה זה טוב אינסופי? כי אין לו שום הגדרה, הוא לא מוגדר. וממנו, ואין לו שום סיבה, שום דבר, ופתאום יוצאת סיבה שהיא מתחילה להגיד לך זה טוב זה רע. כי מה המשמעות של סיבה? סיבה פירושו, תוצאה, זאת אומרת שזה יותר טוב מזה, כי אם הכל טוב באותו מידה, אז לא שייך סיבה. זה שהפרדה, הפרדה ראשונה היא הטובה. אם הכל טוב באותו מידה, לא שייך סיבה ותוצאה. אז מה הפרדה ראשונה? מה הפרדה ראשונה? יש אין או טוב או רע? יש ואין. אבל כל מה שאני בא לומר, הרעיון הוא, זה, מה שאני בא לומר, זה לחדד את הנקודה שהכוח הראשון הוא מונע כביכול בלי סיבה. כביכול בלי סיבה, כי מצד האמת הפנימית יותר אין הבדל בכלל. הכוח הראשון, הפעולה הראשונה, ההתהוות הראשונה, ההפרדה הראשונה. הסיבה, יש הראשון.
ההפרדה הראשונה. עכשיו, מה שזה אומר בפועל... יש לי שאלה. רגע, שנייה, מה שזה אומר בפועל, שאתה צריך להבין קודם כל במי אתה נלחם. קודם כל, תבין, אתה לא נלחם פה במישהו ש... כאילו, אם אתה תיכנע לו בדרך, תגיד, אין לי כוח. אני כאילו אומר על הקונטרה, שאני אומר, אין לי כוח. בלי סיבה תמשיך. כי אתה נלחם פה במישהו שכל משהו... הכוח שלו זה מהבלי סיבה, על הפרינציפ. כשאתה מברר את האמת, על הפרינציפ תברר את האמת. זה יכול אבל למות בלי סיבה בסוף, מול הכוח הזה. כאילו... מה זאת אומרת? אם אתה לוקח את זה למקום בלי סיבה... נגיד לך בפרקטיקה, מאוד פשוט. בפרקטיקה... למה אני רוצה לדעת את האמת? כי אני רוצה לדעת את האמת, ככה, בלי סיבה. כן, אבל אני מדברת על פרקטיקה ב... כשמגיע הדבר הזה ואתה עושה לו... איזה מגיע? הוא כל הזמן קיים. נכון. עכשיו קיים, עכשיו בנת זה, זה הוא קיים אצלי. עכשיו בראש שלך יש מחשבה שאומרת את זה. אם אתה מתמקד בדבר מסוים... אבל להגיד ככה בלי סיבה זה שקר. לא, ברור ש... בסדר, אני מבין, כי אתה לא שם. אתה לא שם, ברור. אבל תבין במי אתה נלחם. כאילו, תבין שזה לא כוח קטן. זה לא מישהו שאתה... אתה כאילו מנסה להשתמש בשכל, והוא מנסה נגד השכל. כמו שראינו פעם בג'ק הסמוראי, זוכרים את ההוא, את הכפיל? כן. שהוא כל התפקיד שלו היה לחסל אותך בשביל זה הוא נוצר, בשביל זה הוא נראה. עכשיו, אין לך מה לעשות איתו הסכם שלום, אין לך מה לעשות להידבר איתו. אילה. קודם כל תבין שאין בזה תועלת. בגלל שאתה מתחיל לברר איתו, למה אתה רוצה להזיק לי? למה פה למה זה? אין, זה לא. אתה כאילו מנסה אולי לסנגר עליו, להגיד הוא לא מתכוון, אולי... אז מה הפעולה? מה הפעולה תכלס? את צריכה להבין שהנפרדות היא לא באה לעזור לך. זה לא שמישהו בא לעזור לך ואומר, טוב, בוא נציל אותה. יש פה כוח שכל מה שהוא רוצה זה לדפוק אותך. זה לא, לא, כמעט מחפש. למה אני אומר שזה טוב וזה רע? הוא כאילו... חושב שהוא בסוף נמצא סיבה למה הוא אומר שזה טוב וזה רע. מה זאת אומרת? למה? כי אתה רוצה לסבול. אין פה עוד למה. אוקיי, אבל אני לא מבינה איך תתקדם רגע שנייה. קודם כל תביני את מה שאני אומר. ההתקדמות זה להבין. שתביני שבתהליך הבירור שלך, את אומרת, למה אני אומרת שזה טוב וזה רע? את כאילו חושבת שזה שאת אומרת זה טוב וזה רע, זה תהליך סיבתי. אולי באמת יש סיבה למה אני אומרת זה טוב וזה רע. לא, אני מדבר לך, לא. את אומרת זה טוב וזה רע, כי את רוצה לעשות רע. זאת הסיבה. כאילו, אל תנסי, את יכולה לברר, לחפש, אבל בסוף את תראי ש... אין פה... פשוט רוצה, כל זה רוצה לעשות רע, אוקיי. ואז, איך אני... איך אני מתחילה את הצד השני? אז קודם כל, לא עושים את מה שלא צריך לעשות. כאילו לא, אם באמת היית מבינה את מה שאני אומר עכשיו, אז לא היית מחפשת יותר למה אני אומר את זה טוב וזה רע, כי כבר הבנת שזה כדי לעשות רע. אז היית הולכת ישר לשורש. האם זה אמת או שקר? האם באמת זה רע? רק לברר את האמת. האם באמת זה... כאילו, לדלג על השלב, זה כאילו, אם אתה מבין שהמנגנון הזה הוא בלי סיבה בשורשו, אז אתה לא מצי שואלת אותך... למה היא מנסה לעשות רע? אתה אומר כי משעמם לה, אתה כאילו אומר, לא, לא סתם מנסה לעשות רע. יש לה סיבה לה מנסה לעשות רע, כי משעמם לה זה כדי ליהנות. תבין, מה זה אתה נשאר עם הרע הזה? זה אומר, לא, תבין, זה לא ליהנות. רוצה לעשות רע כי היא רוצה לעשות רע, כי רע לה, כי היא רוצה לעשות רע כדי לעשות רע. עכשיו, אם היית יודע את זה, אז ממילא היית כבר שואל את השאלה הראשונה, למה יש בכלל רע? כאילו, היית ישר הולך לשורש, ישר תוקף אותו בשורש. האם אתה אמת או שקר? כאילו, ברגע שיש לך מחשבה, זה טוב, זה רע, אז במקום לחפש למה אני אומר את זה טוב, זה רע, שאת אומרת, למה את כאילו מניחה שיש תשובה. כאילו, כן, נכון. אם אני שואלת, האם? האם זה טוב? זה דבר. לא, בסדר, לא, זה בסדר. האם באמת יש הבדל? האם באמת יש הבדל? זה כן, אבל אז אתה מתחיל לחפש תשובות, זה כאילו אתה מניח שהשאלה נכונה. אתה מתמודד עם מישהו שהוא לא פועל בשכל, זה לא שיש שכל, שאתה כאילו מתמודד נגדו בשכל, אתה שואל, אתה שואל שאלה, מצפה לתשובה בשכל. אבל אתה צריך להבין שכל המנגנון עצמו דפוק.
ואתה מנסה להגיע לשלמות, להבין את המציאות באמצעות השכל, אבל השכל עצמו, הוא עצמו מסתיר לך את ההבנה. כן, אתה צריך להגיע להבנה שהוא עצמו מסתיר. כן, להבין שהכוח הראשון הוא עושה בדווקא, להבין שהכוח הראשון עושה בדווקא, זה הבנה גדולה. כי אז אתה מפסיק לנסות לסנגר. לדבר איתו בשכל. כאילו, אתה כל הזמן מנסה להבין בשכל, רגע, ככה או ככה, ככה או ככה. רגע, אבל זה לא שכל בכלל, זה מישהו מנסה לעבוד עליך. הרעיון הוא זה לחפש את האמת, לשאול, האם זה באמת ככה? למען ההבנה, אני רוצה להבין, זה באמת ככה? לא, משנה מה הייתי התשובה, האם באמת זה טוב, האם באמת זה רע, האם באמת זה אחד, האם באמת יש הבדל? עכשיו, אתה מניח, ברור שיש הבדל, היא הולכת להזיק, היא לא הולכת לעזור, ברור שיש הבדל. כאילו, זה ברור לך שיש הבדל, אבל לא, אולי אין הבדל. למה אני חושב שהיא הולכת להזיק? אתה מבין? למה אני חושב שהיא הולכת? כי אני רואה אותה שהיא הולכת, אז למה אני רואה שהיא הולכת? מה זה להזיק? לא משנה, מה אנחנו רוצים? אני שואל, אני אומר, עצם עובדה שיש את המילה מזיק, למה... אתה רואה שינוי, אתה שואל למה יש שינוי? שינוי, למה יש שינוי? תשאל לך, אם באמת יש שינוי, אז זאת אומרת, אבל אם יש שינוי, הנה זה, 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 שינוי. אתה מניח שיש סיבה. יש שינוי. אבל רואים שינוי. דוגמה, קיר, דוגמה, הנה קיר, הנה דלת, בסדר? עכשיו אתה אומר, הנה שינוי, למה יש שניים? עכשיו, אם שאלת למה יש שניים, כבר דפקת את עצמך. אתה עכשיו נלחם בכוח חזק ממך, במשהו שחלש ממנו. כאילו, קודם כל, הוא מכניס לך לראש שיש שתיים, ועכשיו תגיד מה שאתה רוצה. אני אשכה למסגיר. אתה רוצה תגיד שאין סיבה, שאין סיבה. כן, זה לא משנה כבר. אם הסכמת איתו שיש שתיים, עכשיו לך תחפש תשובה. איך אתה מסכים? אז איך תביא את עצמך למה להסכים? על ידי שמחסלים את השורש שלו. זאת אומרת, למה זה ככה וזה ככה? רגע, האם זה ככה וזה ככה? האם זה בכלל שונה? זאת אומרת, זה שונה מה אני רואה. זה ככה וזה ככה. זה באמת ככה. ואז מה הכוח הזה חושב כשאתה מתחיל לשאול שאלות כאלה? זה משוקשק. ואת כל הלחצים שלו מוציא עלייך, מה חשבת? מה זאת אומרת? בפועל, בפועל. תראי, כשתשאלי, תביני מה אני מדבר. פחום אתה אומר שאלה? האם יש על כוח שאתה חושב חוץ מהכוח הזה? לא, זה הכוח הראשון של ההפרדה. מה שאני בא להגיד עוד פעם. מה הוא עושה? הכוח של ההפרדה? לא, איזה כוח פועל בתוכי נגדו? אני בא להגיד כזה דבר. יש שכל. השכל אומר לך, את ההנחת העבודה הראשונה הבסיסית שלו, יש הבדל בין יש לאין. ככה נבדתי, זאת אומרת, לא במובן הביולוגי, אלא... איך היית עבדת, ככה נוצרת, ככה נהיית קיים. איך הפכת להיות קיים, שמשהו גרם לך לחשוב משהו. שהכוח הזה... לא, הוא נוצר, הוא גם נוצר, אבל צריך להיווצר ולגרום לך. כוח היה צריך להיווצר ולגרום לי? ההיווצרות של הכוח שאומר, יש הבדל בין יש לאין, ההיווצרות שלו וההיווצרות שלך זה אותו תהליך בעצם, נכון? ואז אתה אומר, הנה יש שולחן, הנה אין שולחן, בסדר? יש, אין, יש, אין. אבל אם הסכמת לזה... כן, אבל הכוח הזה לא פעם. זה אני, זה הקיום שלי, מה זה אם הסכמת? אז הוא מהווה אותי בצורה כזאת. נכון. מי שאומר לי, אני צורך, אני תופע עם עצמי, תעצור. אתה היית קיים גם לפני כן. אוקיי. אבל לא בעני הנפרד שלך. היית קיים כאחד. בלי הגדרות. היית קם במפני כן. אתה אומר, אבל אני כחרם. לא, אתה היית קם במפני כן. גם עכשיו, אתה חצי ביש אין, חצי בלפני כן. כרגע, אתה חצי אלוהים אמיתי, כאילו חצי יהיה כל אחד, וחצי אתה בעולם של בן אדם, של יש אין. אתה כרגע חצי שכל של אחדות, ושכל של נפרדות. חצי חצי אתה. כרגע. עכשיו, ברגע שאתה מתעלם מהחלק בתוכך שאומר לך שזה אחד, ואתה מסכים עם החלק שזה אומר יש ואין, זהו, אין לך עכשיו מה לעשות. מה שלא תעשה משחק עבוד. מה שלא תעשה. תמצא תשובות, לא משנה, כי אתה תמיד חומר חיסרון. לא משנה, אתה לא תמיד בחיסרון. הוא תמיד ינצח. קודם כל מבינים. קודם כל מבינים איפה הבעיה. כן, אבל ההבנה שכן צריך להבין אותה בדרך, להבין שוב ולהבין, לא לפי שאתה אומר. לא, ואז הוא אומר תשאל, ואז הוא אומר רגע, אני מנסה להסביר. ברגע שאתה מנסה למצוא בשכל הרגיל שלך תשובות לאיך להיות מאושר, אתה לעולם לא תמצא, כי כל הרעיון של השכל הרגיל שלך זה שלא תהיה מאושר.
כאילו, יש בך מנגנון, זה מה שמניע אותך. ותפקידו לפני שלא תהיה מאושר. זה בעצם מה שמניע. ואתה אומר, בוא באמצעות המנגנון הזה, כאילו, בוא ננסה להיות מאושר. אבל כל המנגנון, כל מה שאתה משתמש בו, אתה רק ממשיך להיות לא מאושר. מה שאולך בחוסר פה. כי אתה בלופ, אתה כאילו רק מחליף צרה בצרה. אז מה עושים? קודם כל תבין. רגע, הבנו. לא, אתה לא הבנת עד הסוף. אם היית מגיע את הסוף. לא הבנת עד הסוף. צריך להבין את זה, זה לא פשוט. צריך להבין, להבין. אבל מה עושים אחרי להבין? רגע, קודם כל תבין. כי, תקשיב, גם אם אתה תפסיק לעשות את השטויות, זה כבר יצא גדול. כי אז פתאום אתה תגלה מה כן לעשות. עצם שתפסיק לעשות מה שלא צריך לעשות, זה יצא גדול. מה לא צריך לעשות? דוגמה, נגיד שרע לך בחיים במשהו, ואתה שואל, למה רע לי? מה אתה בעצם עושה? השכל שלך אומר לך שרע לך, ואתה באמצעות השכל מנסה להבין למה רע לך. עכשיו, אתה לעולם לא תצא מהרע הזה, כי אתה בשכל מנסה להבין למה רע לך. כאילו, השכל תפקידו שיהיה לך רע. זה תפקידו, בשביל זה הוא קיים כדי לצמצם אותך, שיהיה לך אחד ותמיד נפרדו. עכשיו, אתה בתוכו מנסה למצוא תשובות שלא קיימות. תשובות, אבל אי אפשר למצוא תשובות. גם שאמרת לך, אין איזה תשובה. זה או שתטיל בו ספק, או שתגיד, רגע, אני חייב להטיל ספק בראשון, לבדוק האם בכלל יש הבדל, למרות שאני בטוח שיש הבדל, האם בכלל יש הבדל, או שתשאר בהנחה הראשונה שלך. אוקיי. אתה צריך לגלות את כל הדיון שבן אדם מנהל עם עצמו כל החיים, זה בנו לסמך הנחת יסוד בסיסית. כלשהי שאומר, יש הבדל בין יש להם. יש הבדל, אז זה עכשיו הוא מנהל דיונים. הוא מניח שיש הבדל בין דבר להיפוכו, יש הבדל בין יש להם. עכשיו הוא מנהל דיונים ותיאוריות.